יכול לא להזדהות עם הדברים החולפים. כן. יפה, אוקיי. אז מה אתה מציע? לחקור. אוקיי, איך לחקור? לשאול מי אני. מה זה קשור למי אתה עכשיו? אתה לא, אתה מפספס, כי זה לא קשור מי אני. לא, לא, בתמלול מי אני זה מהו העושר המוחלט. לא קשור. לא קשור, אתה יכול לדעת מי אתה, ודאי להזדהות. לא, יש לך ספק בנושא אחר, אתה חייב לדייק, תהיה מרוכז, תהיה מרוכז. אתה טוען טענה בסיסית, אתה טוען שאתה מזדהה עם עושר יחסי, ובגלל זה אתה סובל, ובגלל זה אתה סובל כשאותו עושר יחסי נמנע ממך. זה מה שאמרת. עכשיו, אתה טוען בנוסף שאתה מאמין שקיימת דרך שבה תוכל לא להזדהות עם עושר יחסי. נכון? כן, רגע, זה מה שאנחנו צריכים לבדוק. אבל הזדהות זה גם שאני שם איזה תווית של אני. מה? לא משנה, אבל מה שאנחנו צריכים לבדוק, תתרכז טוב טוב, טוב טוב תתרכז. הוא טוען שהוא מזדהה עם דברים יחסיים, כמו לדוגמה עם רעיון שאומר, אם אני שווה זה טוב, אם אני לא שווה זה רע. עכשיו הוא טוען שכשהוא לא מזדהה עם האמונה, עם המחשבה שאומרת שווה זה טוב ולא שווה זה רע, אז לא רע לו. אבל כשהוא כן מזדהה, אז לפעמים רע לו ולפעמים טוב לו. אז מה הבעיה בזה? כי הוא לא מתאים לו שלפעמים רע לו. אז מה הוא צריך לעשות? רגע, חכה, חכה. רגע, חכה, אנחנו פה רגע, אני לא כל מה הוא אמר. עכשיו הוא טוען, אז אמרתי לו, אוקיי, עד כאן, הכל נחמד. עכשיו, אז מה הוא אומר? הוא אומר, לא, אבל אני לא רוצה את זה שלפעמים אני מזדהה עם דברים יחסיים ובגלל זה אני סובל. אמרתי לו, אז אל תזדהה איתם, כמו שאמרתי לך, אז מה הבעיה? אז תגיד. תגיד, לא אכפת לי להיות בשני אפס, וזהו, סבור עניין, הנה, וואלה, מה אכפת לך, מה אכפת לך אם זה אמת או שקל, זה עושה לך טוב, זה מה שחשוב. אז הוא אומר, אני אבל לא יכול לשקר את עצמי, אני לא יכול להגיד לעצמי שזה לא אני ולא אכפת לי מה קורה. אני אומר, אוקיי, אז אם אתה לא יכול, אז זה סבל, אז נגזרתי לך לסבול. אז הוא אומר, לא, אבל יש לי בראש מחשבה שאומרת לי, אולי אני יכול לא להזדהות. אז אוקיי, אז פה עצרנו. אז עכשיו זאת אומרת שמה אנחנו צריכים לבדוק? זאת אומרת שאם תהיה משוכנע שאתה לא יכול לא להזדהות, נכנעת. ואם תהיה משוכנע שאתה כן יכול, ואם תגלה איך אתה יכול לא להזדהות, אז ניצחת. עכשיו, בכל אחד מהמקרים, לא תהיה לך בעיה, כי אם תיכנע אותי, לא יריבו איתך, ואם, ואם תנצח גם לא יריבו איתך, כי ניצחת. בכל אחד מהמקרים... לא. למה? דיברנו על זה קודם, אתה לא זוכר? אם אתה לא תצליח לדמיין את עצמך נכנע, אם אתה לא תצליח לדמיין את עצמך לא מזדהה, אז אתה כבר לא תוכל לרצות לא להזדהות, ואז אתה תקבל את זה שאתה מזדהה, ואז זה השלמות שלך, כי אתה לא רוצה לא להזדהות. זאת אומרת שמה בעצם צריך לבדוק? לא מי אתה, צריך לבדוק האם קיימת דרך שבה כאשר אני מזדהה עם משהו, אני יכול לגרום לעצמי לא להזדהות? זאת השאלה. כי זה הספק. מה הבנת? הבנתי שמה שאני שואל, הבעיה שלי היא לא קשורה לשאלה מי אני. הבנת שהיא לא קשורה? אולי כן קשורה. לא. אבל זה לא הנושא, סליחה, אל תוסיף אם היא קשורה לא קשורה. תגיד מה שכן הבנת. הבנתי שאין קשר מחויב. זה נגיד הסיפור, נגיד שנשקר. מה זה קשור? תגיד מה הבנת. לא אל תוסיף מסביב. נכון. אני הבנתי שזה לא מחויב שזה קשור לשאלה מי אני. נכון. אולי לא קשור. אבל מוקד העניין זה בשאלת ההזדהות. האם קיים את דרך שבה אני יכול לא להזדהות. נכון. אבל יש שתי דרכים, או שאני מוצא, או שאני צריך לחפש דרך כזאת, או שאני מוצא וסיימנו, כי זה מה שאני רוצה. כשאתה מצליח לא להזדהות. כן. או שאני נכנע לזה שאני לא מוצא דרך כזאת ולא יכול לדמיין מצב כזה בכלל, ואז זה גם... וזה אתה צריך עוד לחדד טיפה בראש. אוקיי, נכון, אוקיי. אז איך מתקדמים? על ידי שאתה בודק, האם יש דרך או אין דרך? כן. אוקיי, עכשיו מה אתה חושב? מה אתה אומר? אז תבדוק. איך תבדוק? תבדוק, תחשוב, תתעץ עם אנשים. תעץ, אתה מכיר דרך? תשאל מישהו, אתה מכיר דרך? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אתה רוצה דרך למה? איך לא להזדהות? פשוט תעשה תרגולות כל פעם שבא לך מחשבה, האם אני בטוח בזה באופן מוחלט. ואם אתה לא בטוח באופן מוחלט, אתה לא מסתכל.
אוקיי, אם אתה... זה, תקשיב, זה הדרך, זה הדבר היחיד שיכול לעזור לך אם תצליח לעשות אותו. ואתה צריך לנסות לעשות אותו ולדעת שאם הוא עובד, הוא עובד, ואם הוא לא עובד, אתה נכנע. זה הכל. עכשיו בוא נתלך בדוגמה. לדוגמה, אתה רעב. ואתה הולך לאכול. עכשיו, להתלונן למה אני רעב, זה מיותר. אוקיי? אבל, עכשיו, זה מיותר רק בדרך. זאת אומרת, אם כבר הגעת לאוכל, עכשיו תאכל. כאילו, אבל אין טעם להתלונן אם אין לך אוכל. מה שאני בא להגיד, כל פעם שיש לך בעיה, תנסה ללכת עם החפירה של האם אני בטוח בזה אופן מוחלט, האם אני בטוח בזה אופן רעד, עכשיו, ותדע שאם תצליח להטיל ספק האם אני בטוח באופן מוחלט, אז השתחררת. ואם אתה לא מצליח, אז אין פתרון. אז תיכנע. מה אתה מבין? אני מבין שהדרך שאתה מציע לי לחקור היא לשאול האם אני בטוח. לשאול האם זאת אמת מוחלטת. האם אני בטוח בכך? ב-100%. זאת השאלה. האם אני בטוח, לדוגמה, נגיד ש... תן דוגמה לדבר, תן דוגמה לדבר. נגיד שאני חושב שכאב פיזי גורם לסבל. יפה, אז אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני בטוח באופן מוחלט ש... כואב לי? האם אני בטוח באופן מוחלט ש... אני סובל מזה? האם אני בטוח באופן מוחלט ש... רע? עכשיו, מה זאת אומרת באופן מוחלט? האם אני מסוגל לדמיין שלא כואב לי? האם אני מסוגל לדמיין שאני לא סובל מזה? האם אני מסוגל לדמיין שאני רוצה את זה שכואב לי ואני סובל מזה? אם כן, אז אתה לא בטוח באופן מוחלט שכואב לך ואתה סובל מזה, וזה רע. מאוד פשוט. כואב לי. עכשיו, איך זה עובד? אני יודע שכואב לי, אני יודע שאני סובל מזה, ואני יודע שאני לא רוצה לסבול מזה שכואב לי. זה מחזיר שוב לשאלת העני, כי מי זה העני? זה מי אני עכשיו, שאלת השאלה אחרת. אין לי מושג מי אני, אין לי מושג מי אני. אוקיי, לחקור חלק המשפט, מה שאתה רוצה. עכשיו נשאל שאלה ראשונה. האם אני בטוח ב-100% שכואב לי? אני תכף אסביר מה זה אומר 100%. האם אני בטוח 100% שאני סובל מזה שכואב לי? האם אני בטוח 100% שאני לא רוצה את זה שאני סובל מזה שכואב לי? עכשיו, מה זה אומר בטוח 100%? האם אני מסוגל לדמיין בצורה כלשהי שלא כואב לי? כרגע. ברור שכן, כי אם לא היית יכול לדמיין שלא כואב לך, אז לא היית יכול לדמיין שכואב לך. קודם כל תדע לך, לא משנה מה תגיד, אם אתה יודע שכואב לך, זה לא שאתה יכול לדמיין שלא כואב לך. אתה יכול לדמיין מצב שלא כואב לך. כאילו מצב שונה מהמצב הקיים? כן, אם לא היית יכול לדמיין את עצמך בלי כאב, לא היית יכול לדעת שכואב. אבל עכשיו אתה במצב שהוא שונה עם השאלה. אם לא היית יכול לדמיין... בלי כאב, אז לא היית יכול לדעת שכואב. כי להגיד כואב לי, זה רק, זה לא כואב לי, זה כואב לי. אם אין לך לא כואב לי, אז מה זה כואב לי? יש אלה מה זה כואב, אז עזוב אותי, אני מסביר לך משהו. אתה תביא שאתה מביא כשכואב. עכשיו אני אצלנו שיטה חדשה. אני מסביר לך משהו. המחשבה שעוברת לך בראש, תעשה לה היפוך. כל מילה, תעשה היפוך. אני... לא, כואב לי... אני סובל מזה, ואני לא רוצה את זה. האם כואב לי ב-100%? האם אני יכול לדמיין שלא כואב לי? האם אני בטוח שאני סובל מזה? כן, אני בטוחה שאני סובל מזה. בטוחה? בטוחה. את לא יכולה לדמיין שאני סובל מזה. אוקיי, עכשיו רגע, רגע. אני רוצה אחרת, השאלות האלה, כאילו, אני לא מצליחה לשאול. כן, יש לי שאלה ראשונה. רגע, מה אכפת לך? תקשיב, אנחנו יש בשורה טובה, לא משנה מה התשובה זה טוב. האם אני בטוח שכואב לי? האם אני בטוח שאני סבל מזה? האם אני בטוח שרע לי? אוקיי, עכשיו. עכשיו את אומרת, כן, אני בטוח שכואב לי, אני בטוח שאני סבל מזה, אני בטוח שרע לי. אם אתה בטוח, קבל את זה, אין פתרון אחר. אז תתרים ידיים, תגיד נכנעתי, זהו, סגור עניין. לא, אבל אני יכול, אבל אני לא רוצה את זה. מה זאת אומרת אני לא רוצה? פירושו, אני מסוגל לדמיין את עצמי עכשיו, בלי הכאב הזה. לדמיין, זה שקר. המציאות מראה. תקשיב, מה דוגמה? נגיד השעה עכשיו 7:03, דוגמה. כן. 7:03:37. בשנייה הזאת כואב לך רגל. אוקיי? ובשנייה הזאת רע לך מזה שכואב לך רגל. למה רע לך מזה שכואב לך רגל? כי אתה יכול לדמיין
שבשעה 7:37 וזה וזה, שבאותו שאתה אתה מסוגל לדמיין באותו שנייה שלא כואב לך הרגל. ואז אתה רוצה שבאותו שנייה, אם נגיד היה רע לך, ונגיד שכואב לך הרגל, לא רע לך מזה שאתה אומר אני רוצה שלא יכאב לי הרגל בעוד 3 דקות, ולא רע לך מזה שאתה אומר אני רוצה שלא תכאב לי הרגל לפני 3 דקות. זה לא משנה מה לפני 3 דקות או מה, אתה אומר, רע לי, כי אני רוצה שעכשיו לא תכאב לי הרגל. פירושו אני מסוגל לדמיין שעכשיו לא כואבת לי, ואני רוצה את המציאות של עכשיו לא כואב לי. כי אם לא היית יכול לדמיין עכשיו לא כואב לי, אז מה אתה רוצה? לא, אני רוצה את הדמיון שיש לי שאומר לא כואב לי. דוגמה, יש לי כאב, אני אומר לא, אני רוצה את האין לי כאב. זאת אומרת שאתה יכול לדמיין שלא כואב. אז איך אתה יודע שכואב? אולי לא כואב. מה הקשר? אתה משנה על המציאות. רגע, קודם כל הגענו למסקנה שאתה מסוגל לדמיין. נכון, זה שכואב לך זה אומר שאתה מסוגל לדמיין מצב שבו לא כואב לך ואתה מעדיף את המצב. לא, זה שכואב לך זה אומר שאתה יכול... זה אומר שזה שכואב לך... נראה לי שהשתדעת. זה שכואב לך זה אומר שאתה מסוגל לדמיין שכרגע לא כואב לך. אם לא היית מסוגל לדמיין שכרגע היא רוצה אותך, אז לא היית יכול לדמיין, לא היית יכול להגיד למה היא לא רוצה אותי, אבל למה יש עוד אופציה? כן, יש, כי היא יכולה כן לרצות אותי. אז אתה יכול לדמיין. עכשיו, אז איך אתה יודע ש... למה זה לא מחויב? זה שאני מדמיין, למה זה לא מחויב? תקשיב, תעצור. קודם כל בוא נכיר בכך, בוא נכיר בכך שאם אתה אומר כואב לי הרגל, פירושו שאתה יכול לדמיין שעכשיו לא כואב הרגל. נכון. זה גם, אבל אני... זה עוד מעט נקי. עכשיו, אני... לא, אבל זה מראש הסכמתי, אבל... מראש הסכמתי, זה לא טוב שסכמת. מה זה שואל את המחשבה? זה לא שואל. אני אמרתי שזה שואל את המחשבה? לא. אני אמרתי שעכשיו אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני בטוח באופן מוחלט שהמחשבה שאומרת כואב לי, שהיא האמיתית, והמחשבה שאומרת לא כואב לי, שהיא השקרית, האם אני בטוח בזה אופן מוחלט? כן. כן? כן? אז אוקיי, אז אין פתרון. אני לא בטוח באופן... מה זה אומר? לא, את צודקת, את צודקת, בואי נחדד. מה פירוש בטוח באופן מוחלט? בטוח באופן מוחלט פירושו שאני לא מסוגל לדמיין שהיא לא נכונה. מבחינתי זה הרף. באופן מוחלט פירושו שאני לא מסוגל לדמיין שזה לא נכון. יש פה שולחן. אם את יכולה לדמיין שאין... לא יכולה. לא יכולה לדמיין שאין? יכולה לדמיין, אבל יודעת שזה דמיון. איך את יודעת? את יודעת? כל החושים שלי... אולי את מדמיינת שנגעת, אולי את מדמיינת שנגעת, רגע, אולי את מדמיינת... רגע, תוכיחי, אולי את מדמיינת, תוכיחי לעצמך שיש פה שולחן, איך את מוכיחה לעצמך שיש שולחן? כל החושים שלי... אולי את מדמיינת, אולי החושים שלך לא נוגעים, את מדמיינת שהחושים נוגעים? אתם יכולים לתקף את זה. אולי את מדמיינת שאנחנו אומרים שיש... אולי, אולי זה בכלל לא מזיז לי, כאילו, כי אני אולי לא. וכולם יודעים, וכולם יודעים. אולי את חושבת שכולם יודעים. אולי כולם לא יודעים ורק נדמה לך שכולם יודעים. אולי אין פה אף אחד בחדר, רק נדמה לך שיש לשנה. דרך אגב, שחלמת אתמול בלילה, השולחן שם גם כן, היית פתוחה שכולם יודעים שיש שולחן, והשולחן לא היה, והאנשים לא היו. ולא הייתה מסיבה. את היית פתוחה שיש שולחן. ואת אמרת, הנה, אבל לא זה, אבל בכלל לא היה שולחן. נכון, זה קרה אתמול בלילה, אם את לא זוכרת. את לא זוכרת? יש משהו אחר חוץ מחלום שאתה יכול להסביר לי דרכו למה לא מחויב שיש לו שולחן? למה לא מחויב שהמציאות הנכונה היא מציאות שכואבת לרגל ולא המציאות שלא כואבת לרגל? את רוצה שאני אוכיח לך? כן, כי אני לא רוצה... אז אני עונה לך, רגע, את רוצה שאני אוכיח לך? את רוצה שאני אוכיח לך? שהמחשבה שאומרת שיש שולחן היא לא מחויבת, נכון? אני לא יכול להוכיח לך, אבל גם את לא יכולה להוכיח לי שהיא כן מחויבת.